סוס, אומר אבל נשאר מכאן זה רב לבלוז או לקור או לבר ימים עפים לפח ומבין למהפך טלוויזיה מרישה ומדגישה את המסך מהמסך הזה אבל הם באנשים שכבר הצליחו להקשיב תמיד להיק הלכת ומרישים רק 30 ולא נעים לו להציג, אז הוא את התמונות, אם נעית פה מצחיק לחיי נשמע מנות, פתרונות, אתה אומר וזה העול שלך לזוז, והחיים צרים מדי בשביל לחזור עכשיו אתה יוצא מהמקלט, אבל מה עושים מכאן? לפעמים צריך ללכת גם כשלא רואים לאן וכשהבוקר שוב עולה, אתה מתחיל להתאקלם וכשהגיע עוד משבר, יש לפחות עשור שלם ויש הרבה מה להרוס, הרבה מה להקשיב רק 30 בסבא, אני רוצה לראות את כולם קופצים.